צהריים טובים לכולם. זה לא צעד שגרתי שאני אופיע כאן לא כחבר כנסת אלא כיושב ראש ועדת המעקב, אבל חשבתי שראוי וחשוב ביום כזה להיות כאן בשמה של כל האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, שדוחה מכל וכל את ההשתלחות שלוחת הרסן של ראש הממשלה באוכלוסייה הערבית ובנציגיה. חברי הכנסת של הרשימה המשותפת מבל"ד עשו את חובתם הפרלמנטרית כשליחי ציבור. יתרה מזו, הם באו לשר לביטחון פנים בעצמו ואמרו לו מה הבקשה. אם חבר כנסת לא יכול לעשות את זה, בשביל מה הוא יושב כאן? ולכן אני בשם כל האזרחים הערבים במדינת ישראל דוחה את המתקפה הזו של ראש הממשלה ושל שליחיו בכל המפלגות, לרבות במפלגות שמצהירות על עצמן כמפלגות אופוזיציה. החוק שבו מדובר עכשיו, אני רוצה להגיד את משפט אחד, גם רוב של 119 מול אחד אינו יכול להוציא את האחד, כי האחד נמצא בזכות בחירתו על ידי הציבור. לא רק שהממשלה הזו שיחקה בחוקי הבחירות בהעלאת אחוז החסימה בזמנו, הם עכשיו רוצים לייצר רוב שיוציא את המיעוט מהכנסת. זה פשוט אמירה שהכנסת הזו תהיה על טהרת הגזע. ואם מישהו רוצה להוביל לשם, אנחנו נשקול אם אנחנו מוכנים לנדב את התיאור הזה, את התואר הזה לכנסת הזו. אני רוצה לומר, רבותיי, אנחנו מאז ומתמיד דגלנו במאבק. עצם העובדה שיושבים כאן 13 חברי כנסת שמייצגים את האוכלוסייה הערבית וכוחות דמוקרטיים יהודיים, זו אמירה בשל עצמה של אמון במאבק פוליטי. כל הניסיונות שרוצות לייחס לרשימה המשותפת ולאוכלוסייה הערבית משבצות של טרור, זה חוזר על הטרור הראשון בתוך האזור, והוא הטרור של הכיבוש שמנהלת מדינת ישראל וממשלות ישראל לדורותיהן. הפתרון הוא לא לטפל בקליפה, אלא לטפל בתוכן, והוא לסיים את הכיבוש ולא לטפל בגרורותיו. אין ספק שאמרתו של ראש הרשימה המשותפת, חבר הכנסת איימן עודה, בעניין של הצורך בהחזרת הגופות למשפחותיהם, היא דרישה הומניטרית, אנושית, טריוויאלית, מובנת מאליה, ואין שום מקום לנהל מסע של השמצה ושל הסתה כנגד האוכלוסייה הערבית ונציגיה ומנהיגותה.